הוא לא מדבר. ואני אומר לך שהוא עושה את זה בכוונה. ברוכים הבאים לכלבייה של נאנה. אני רוצה שתוציא את פרדי לטיול. טיול! מה, אני יוצא עם הקוקו הזה לטיול? אסור לפתוח פה כלובים. אתה לא רואה שלט כלוב שיקום? מה? מה אתה עושה? אם הוא רוצה לצאת שידבר. קדימה, עידו, דבר. נוח ואתה שמיע קול. עידו, תיזהר. קרתה לך תאונה. בגלל זה אתה לא מדבר. עידו, שנה לא קראת לי אבא. אני מתחנן, אתה יכול להגיד את המילה אבא? אם תזכור את המקום, כל הכלבים יזרקו לרחוב. פרדי צריך משפחה שתהיה איתו כל הזמן. נכון. פרדי צריך בית! נכון. כל כלב צריך בית! צריך לארגן יום אימוץ בכלבייה. אני רואה שלצחוק אתה יודע. השאלה, אם לתפוס אתה יודע. עידו, לא! פרדי, אל תעזוב אותי. עידו, אתה דיברת. הוא החבר הכי טוב שלי, אבא. קוקו, עדיין יושב לי על הזנב! Thank you.